אני הלכתי לאותו מבנה של ה-SS לשעבר, דיברתי עם הפקיד באנגלית, האם יש לי את הטיקט של על שם פליסווסר, הוא אומר, אין בעיה. תוך כמה דקות הוא הביא לי את הטיק, אני פותח את הטיק, ואני רואה את התמונות של כל המשפחה שלי בפנים, וכתוב בזה וי, באדום. וי עומד בשביל הגרמני, פניכתום, השמדה. אז הוא אומר, זה אלה הלכו ישר, הם היו ישר לתאי גזים, אין לך מה לחפש. אחר כך התברר לי שהם לא היו רשומים באושוויץ, כנראה הם מתו בדרך, בקרנות, תשמע, אי אפשר כבר לדעת מה קורה. עכשיו, עוד רק דבר אחד, לפני שאני מגיע לאנגליה, אני אמרתי לך שאני הייתי הולך לכל מיני מחנה שהיה בכל אירופה. איפה היינו? כן, אני הייתי, כל פעם שיכלתי, אני הייתי הולך למחנות DP, מחנות עיקורים, שם היו מרוכזים אלה שנשארו בחיים, ניצולי השואה. ותמיד הייתי מסתכל על הרשימות, אולי אני אמצא מישהו שאני מכיר. יום אחד אני באיטליה, אני ראיתי שם רשימה, ואני רואה אדוארד ברגן, אדוארד ברגה. אמרתי, אדוארד ברגה, אני מכיר, אבל ברגה יש הרבה. אדוארד כנראה שגם. אז עבר בן אדם ואמרתי, אתה מכיר את אדוארד ברגה? הוא אומר, כן, כאן הוא, תראה, אתה רואה אותו? הוא משחק פינג פונג. אני רואה בן אדם מאחור, שמן, הם כולם אחרי השמינו בהתחלה. אני אגש אליו מהצד, אז הוא עושה לי ככה, מה, אל תפריע לי בפינג פונג. אני מסתכל עליו, הוא זוכר אותו מיד. זאת הייתה ילדים של שישה ילדים, כולם תלמידים מצטיינים, וכולם בלונדינים עם נחיים אדומות. מיד הכרתי אותו. אני אומר לו, אדוארד. הוא מסתכל אליי. מסתכל, צועק, אלי, שמע, זה היית המפגש הראשון עם מישהו מהעבר שלי. אדוארד, אדוארד, אלי, שמחה. הלכנו, ישבנו, דיברנו, אמרתי, מה המשפחה שלך, אדוארד? אמרתי, אני זוכר שאח שלך, פליקס, הלך לאמריקה. כן, הוא, אני לא יודע איפה הוא. מה, אבא וכל האחים, לא. הוא אומר, לא יודע, שום דבר. אני לא יודע שום דבר. אז אני אומר לו, סתם, אני אומר לו, אתה יודע, אדוארד, בעוד יומיים יש לי חופשה לאנגליה. אני אסע לאנגליה, אני אשאל, אולי אני יכול למצוא את פליקס. יש 2.5 מיליון אמריקאים, חיילים אמריקאים באנגליה, הוא כנראה גם כן מגויס. אולי הוא באנגליה, אני אמצא. אבל לא הייתי כבר. על הספינה שמביא אותי לאנגליה, אני עומד על יד חייל, יהודי, ומה אתה עושה? הוא אומר לי, שאתה באנגליה? אני אלך לאיזה הוסטל, או איפה אני עושה? אין לי אף אחד. הוא אומר, אתה, יש איזו משפחה יהודית בלונדון, שמערכת את כל החיילים מכל העולם, יהודים. היה 500,000, 500,000 יהודים ששירתו. מאמריקה, ניו זילנד, מאוסטרליה, מדרום אפריקה, מצרפת, מפולניה, כל. זאת אומרת, היא בשבת בערב בית פתוח. יש קידוש, יש חלות, יש יין, יש ארוחה, הכל. אמרתי, כן, אני אלך. הלכתי לשם, באמת, סיפון עולמי. שולחנות עם אוכל ונרות וחלות, והאישה, מה זה מקסימה, רק כמו אנגליה יכול להיות. In English, lady. קיבלה כולם איזה סמייל, לא חשוב העבודה, לא חשוב ההוצאות, beautiful.
אצולה יש שם. מה שחסר לנו, אצולה. אז היא אומר, רואה אותי, take a seat, eat, don't be ashamed, eat. אני יושב ומת, why are you so sad? למה אתה כל כך עצוב? סיפרתי לה, תשמע, אני פגשתי חבר מכיתה באיטליה, אחד מעבר שלי, רק אחד, והוא סיפר לי שיש לו אח בצבא אמריקה, באמריקה, והוא לא יודע מה קרה עם כל המשפחה. מה סיפרתי לו? היו שישה ילדים יפים, כולם. אז סיפרתי לה. אז היא אומרת, אתה יודע מה? יש כאן באיזשהו מקום בלונדון משרד של קישור. שם יש להם את כל השמות, את כל השמות של כל החיילים משרתים באנגליה. הלכתי לשם. ואמרתי, אני מחפש את פליקס בגה. כן, הוא משרת בנורפוק. הוא כאן. אמרתי, מה? איפה? בנורפוק. רחוק. אמרתי, I can send him a telegram? Sure, send him a telegram. שלחתי, פליקס, זה אלי גרוסמן, you remember me? אני מצאתי את האח שלך. הוא כך וכך וכך וכך, הוא שמה. עד שחזרתי לאנגליה, פליקס כבר הספיק לראות, למצוא את האח שלו. ולהודיע לו שאמא שלו ושני בנות רק ניצלו, והם בשוויצריה בסנטוריום. סיפור יפה. אני אומר לך, עד היום אני מחזיק אותם. וזהו. עכשיו, היינו בגרמניה. שם שירדנו בגרמניה, בין הגרמנים. אנחנו לקחנו קונטרול של כל המבצע. במשרדים ישבנו, עשינו זה. היה טוב, לא טוב. ישבתי שנה וחצי בגרמניה. התעסקתי בצד בתרגום גרמנית בשביל השבועים. היה טוב, היה מאוד קר בגרמניה. והתנאים אצל הצבא האנגלי זה לא זה. אוכל לא היה הכי טוב, הביגוד לא הכי טוב. הצבא עני, לעומת הצבא האמריקאי. מה זה אמריקאי? ראינו אותם מעשנים סיגרים, צ'סטרפילד, לקי סטרייק. מה זה? הם קיבלו יותר התוראים מה שהקצין האנגלי. אז הם תפסו את כל הבנות. היה ביניהם כל הזמן מכות. העיקר, אני יורד קצת מהנושא. אחרי זמן מה הגיע הזמן של השחרור. שוחררתי לאנגליה חזרה. בינתיים היו עוד הרבה דברים שעשיתי, זה יהיה ארוך מדי. נסעתי לברלין לחפש איזה דודה של רב חברה שלי, שהיא נכפאה בברלין כל השנים. איזה סיפור. ואני גיליתי אותה בברלין מיליון דברים. עכשיו הגעתי לאנגליה והלכתי להכשרה. רציתי לראות ישראל, למרות כל הניסיון שאתה הזכרת. ניסיון שאתה הזכרת. כן, אבל אתה אמרת למה. כן. עכשיו, היא הייתה מאוד ציונית. היה לה דוד ודודה ברמקה, רק ארץ ישראל. אמרתי למה. Maybe we'll stay in England. מי זה היא? אני התחתנתי. שלום, בוא תספר לי. כן, גניה. אישה יפה, beautiful, מברלין. היה לה קול, והיא הייתה יודעת לשחוק. משהו. Very charming, beautiful girl. התחתנתי. Very nice. היא בדיוק התאימה לי. הורים שלה מפולניה, הורים שלי, היא דיברה יידיש כל כך, כל כך מתוק. עכשיו היא מבלין. עכשיו מבלין יש מבטא. מבטא, כמו יגע. מבטא, בלין הרש. אז היא דיברה בלין עם בלין. בצחוק.
תשמע, אני התאהבתי ברד נקר. עכשיו, היא גם ידעה אנגלית מצוין. שלמנה אנגלית, יידיש, עברית, וכמובן גרמנית. והתאמנו יפה, היא נפטרה ב-45, ליבדתי אותה. אוקיי, החלטנו ללכת הגענו לא לגלי, כן, ב-75, אבל זה לא שייך לנושא שלנו. שהיא נורא רצתה לארץ ישראל, והגענו עם אונייה, רומניה, מלא ג'ובים, משהו איום ונורא. הגענו, ראינו את חיפה, ירדנו, ולנו, אני לא יודע אם אתה מכיר את זה, היה עלייה דלת. מכיר? אני הייתי בעלייה דלת. בן אדם שידע להשתמש בנשק. ונכנסנו לקיבוץ יבנה. שם אני מיד הפכתי לברנס נגד התקפת אביה של המצרים. עכשיו המצרים התקיפו, והפציץ את הקיבוץ, ואני הפלתי מטוס. גם זה לא כתוב. והוא נפל בגבעת ברנה. אני לא היה נראה לי דבר שמדהים לי, שאני לא חושב, עד היום אני לא חושב. אני חושב, אם אנשים לא יכולים או לא רוצים להיות דתי, לפחות מסורתיים, היסטוריים. אבל זה לא, אני לא קיבוץ של השומר הצעיר וזה שטלין וזה, הכל לא יודעים לי, אמרתי לא. אני רציתי את היהדות. היהדות היה רק על ידי דת. תשמע, אני לא דתי, אני יצאתי מקיבוץ לוי והלכתי להיות חבר לוי. אחרי השואה, באנגליה הייתי, היה טוב, אין מה להגיד. אבל לא ראיתי, ארץ ישראל היה ארץ ישראל, משיכה. משיכה לארץ ישראל. ראיתי את כל הדברים שהסברתי לך, ששרפו את הזהו והרביצו, גם הרביצו, לא סיפרתי את האמא שלי, לפני העיניים שלי, איך שהשפילו אותה, הכניסו את אבא שלי לבית חולים, לבית סוהר, הרגו אותה. יכולתי להוציא אזרחות אנגלית בקלות. אמרתי, לא, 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 אני רוצה להיות ישראלי, אז לא היה ישראל, אבל I don't want, מספיק. אני אמרתי, ילדותי קצת, אבל אמרתי, לא יהיה סוף, עד שאין לנו את העצמאות ואין לנו, תתאר לעצמך שפעם הראשונה שהיה לי נשק ביד, לא האמנתי. הרובה, האנפילד הישן, הבריטי, ממלחמת העולם הראשונה. כך רציתי לנשק אותו. אני, יש לי נשק, זה לא היה בשביל יהודי נשק. אין דבר כזה. והנה אני הולך נשק עם מדים, ותמיד, אבל תמיד הרגשתי מאוד גאה להיות יהודי. למרות מה שעשו לנו בגרמניה, בזמן 33-38, לא השפילו אותי לעולם. מאוד מאוד גאה כיהודי. אנחנו להפך, הסתכלנו על הגויים שיקורים ופרימיטיביים. זה לא בדיוק היה אבל ככה. אצלנו היה שבת, היינו מסודר, דאגו לילדים, דאגו לחינוך, ושם זה לא כל הגויים אי אפשר להגיד. אבל הרבה היו פועלים, אז הלכו לשתות. מולנו, איפה שגרנו, היה פונדק. מה שנעשה שם. מה שנעשה, איזה צעקות ומכות, וזרקו אנשים החוצה, שלא היה להם לשלם. דרך אגב, אני כתבתי הרבה סיפורים על כל העניין הזה.
הייתי המון, המון שכתבתי, שיצא בגרמנית ובאנגלית וחלק בעברית. הם תפסו אותה ביוון כנראה. כשהגיעו לאנגליה, התמונה הזאת מצולמת באנגליה.